רבי נחמן אומר שאדם צריך שיהיה לו עזות קדושה. מה הכוונה עזות קדושה? לפעמים אנחנו מתביישים לבקש מהקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מרגישים שאנחנו רואים, עובר עלינו כל כך הרבה דברים, ולכן אנחנו מתביישים לבקש. אומר רבי נחמן, ברגע שאתה פונה לקדוש ברוך הוא, תדע, הוא רוצה שתהיה עם עזות. זה נקרא עזות קדושה, לבקש ממנו, כמובן בדרך כבוד, הוא לא חייב לנו, אבל הוא רוצה לתת לנו. הוא בורא את העולם, הוא מולך על העולם, והוא רוצה להשפיע עלינו, והוא רוצה שאנחנו נבקש ממנו. לכן אומר רבי נחמן, שהיצר הרע שרואה שיהודי רוצה להתחזק בתפילה ובבקשה, מיד הוא מנסה להחליש מאוד את האדם. כנגד זה אנחנו צריכים להתחזק ולזכור, ברגע שאנחנו מרגישים איזה חלישות הדעת, שאין לנו, לא נעים לנו לבקש, אנחנו לא מגיע לנו לא ראוי, באותו רגע לזכור, הקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלנו. הוא לא מחכה שנהיה רואים לו, הוא מחכה שאנחנו נבקש ממנו, גם אם אנחנו לא רואים. לכן אומר אור החיים הקדוש, אם אדם מאמין שלקדוש ברוך הוא יש חסדים וניסים כאלה שהוא ייתן לנו גם כשאנחנו לא רואים, זה האמונה הזאת עצמה היא סיבה שאדם יקבל את כל מה שהוא צריך. לכן אנחנו צריכים להיות בעזות דקדושה, לקיים מה שכתוב בגמרא, זמרו למנצח, זמרו למי שמנצחים אותו ושמח. קדוש ברוך הוא שמח שאנחנו מתעקשים עד שאנחנו מקבלים את הישועה שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.